למי יש יום הולדת? למי? לבן. מזל טוב, בן. מיליון חיבוקים ונשיקות וכל הברכות והטוב שיש בעולם. אני רוצה לאחל לך שתהיה לך שנה קסומה, מלאה בהפתעות, המון רגעים של צחוק ושמחה, שכל החלומות שלך יתגשמו, ושתמיד תסתכל סביבך ותראה את כל המשפחה והחברים שלך שהכי אוהבים אותך בעולם. אתה פשוט מקסים, אז יום הולדת שמח. אני אוהבת אותך. נשיקה גדולה ומתוקה. ממני, מיכל הקטנה. מזל טוב! בן תיתך כה יקר, אני בא לאהוב אותך, שתמיד תהיה מאושר, ותאהב מהלב, לדעת בלי כאב, את כל החיים. כי בנו אחד ויחיד, הוא אח יקר האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק אחד. אח יקר, אוהב אותך, הרבה מזל טוב, והכי חשוב, אבל הכי חשוב זה הבריאות, כי בלי הבריאות שום דבר לא שווה. תשמור על המשפחה החדשה שלך, תמיד תאהב אותם, תשמור עליהם, תעשה איתם כיף חיים, ויש פה כמה חבר'ה רוצים גם להגיד לך מזל טוב. בבקשה. מזל טוב. לא, אתה ערבי, אתה צריך להגיד בערבית. סלאמת בחיר. צ'וחוני. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לבן. בן. נכון. מה אתה רוצה לאחל לו? מזל טוב. כן? ומה עוד? אני אוהב אותך. אתה אוהב את בן? מה עוד אתה רוצה לאחל לו? עוגה. שיהיה לו עוגה גדולה וטעימה? אתה רוצה שנכין לו? ומה עוד תמסור לו? נשיקה. אז תמסור נשיקה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאבא. לאבא יש יום הולדת. תגידי לו מזל טוב. מזל טוב לאבא בן, האבא הכי טוב בעולם. גם ליבי רוצה לברך אותך. מה אנחנו נברך את אבא? שיהיה בריא ומאושר ושמח, ושבורא עולם ישמור עליך תמיד. ותודה על המתנה שהבאנו, את ליבי שלנו. ואני מאחלת לך חיים טובים, חיים מאושרים, שתהיה שמח ובריא ומאושר, ושכל החיים תהיה עם אנרגיה טובה. מה אתה יפה? חיים שלי. ושכל משאלות לבך יתגשמו לטובה. ואני אוהבת אותך הכי בעולם, ומברכת אותך בכל הברכות הכי טובות בעולם, ושנביא לליבי עוד אחים ואחיות, נכון? ושיהיו חיים טובים יחד, ותמשיך להצחיק את כולם, ולהיות חבר טוב, ובעל טוב, ואבא מהמם,
שתמיד, תמיד, תמיד תהיה מוקף בסביבה שאוהבת אותך, ובאנרגיה טובה, כמו שאתה תמיד מפיץ לכולנו. ואנחנו רוצות לאחל לך המון המון מזל טוב. תביא נשיקה לאבא. נשיקה, ואני אוהבת אותך, חיים שלי. מזל טוב עד 120. יום הולדת לך, מי היקר לי, אני אוהב אותך מאוד מאוד, כפרה עליך. יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת. בן יקר ואהוב, אני רוצה לאחל לך המון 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 מזל טוב. שנה עם אנרגיות שיא שימקדו אותך למקום הכי נכון וטוב עבורך ועבור משפחתך. אני מאחל לך שקט פנימי, אני מאחל לך שמחה בלב, אני מאחל לך בריאות איתנה, שתגשים את כל משאלות לבך, שתהנה מהאבהות שלך 24/7, ובעיקר, בעיקר תהיה שמח בחלקך. זכית, זכינו. נשיקות, מזל טוב. בן, מזל טוב, אוהבים אותך. יום הולדת שמח, תישאר כזה חמוד, זורם. עד 120, אוהבים אותך מאוד. שיהיה לך נחת מליבי ההורסת, וממורקה כמובן. שתהיה לך שנה מלאה בטוב, אוהבים אותך. מה נגיד? בן בן היקר והחמוד, הגיס החמוד שלי והיקר, יום הולדת שמח עד 120. אני מאחלת לך שתמשיך להיות בן אדם מדהים, עם לב רחב, ואבא מהמם לליבי, ובעל מסתור, ואבא חטוב, עם נשמה טובה, ומצחיק, וכיפי, וזורם. מאחלת לך שתגשים את כל החלומות שלך ואת כל משאלות לבך. אמן. שיהיה לך הצלחה בעבודה. אמן. ושיהיה לך בשורות טובות תמיד. אמן. ושהכל ילך לך חלק וטוב בחיים, בלי עיכובים. אמן. תגיד מזל טוב לבן בן. וואי. בן חתני היקר, אני מאחלת לך את כל הברכות, כל הדברים הטובים, שיהיה לך הצלחה, ברכה, שפע של פרנסה טובה, חיים טובים. מה אתה עושה? ושיהיה לך חיים מאושרים, חיים שמחים, יחד עמו, יש לי טלפון. יחד עמו וליבי היקרה שלנו, הנסיכה מהממת, שתגדלו אותה בנחת. אמן. ושבעזרת השם שנזכה לעוד נכדים. אמן. ושכל משאלות לבך יתגשמו בעזרת השם לחיים טובים, לבריאות. אמן. ומחיצת מור היקרה שמפנקת אותך, ותמשיך עם החולצה. יפה, תדליקי מזגן, חם. באמת חם פה, באמת. חם, איך את יכולה לסבול? איך את בלי מזגן? יפה, תסבירי לי. שתמיד יהיה לך שקלים בכיסים, ויהיה לך מים חמים להתקלח. כן, והמזגן יהיה דלוק. והמזגן תמיד יהיה דלוק, ושלא ילך לך אף פעם חם. שלא יתקלקל המזגן. שלא תצטרך להדליק את המאוורר תקרה אף פעם, רק את המזגן. נכון. ושיהיה לכם תמיד כסף לשלם חשמל. נכון. יאללה, מזל טוב. לשנים רבות וטובות ושמחות ומאושרות.
אמן. עומר, תגיד מזל טוב לבן. עוד הרבה ליבוש, הרבה ליבים, הרבה ליבות. ליבות ליבים. ליבים. יאללה. ביי. ביי לוש. ביי ביי. בן שיהיה לך הרבה ליבי והרבה מור. ושיהיה לך מזל טוב ושיהיה לך מלא מזגנים. ושיהיה לך מלא כסף ומלא שערות. ומלא שערות סבתא. עומר, בוא תתפלל פה שבן ישמע אותך. מה תתפלל פה? נו, ומה אתם מאחלים לבן בן? שיהיה לה הרבה מזגנים. מה אתה מאחל לבן בן? אח שלי, יום הולדת שמח, עד 120. הרבה בריאות, אושר, הצלחה, פרנסה טובה, שמחה, נחת, אושר מליבי הנסיכה. תמשיך להיות אחלה גבר וחבר על, בן אדם טוב, ואני בטוח שכל הטוב וכל האושר עוד לפניך. זוגיות מוצלחת עם אור, ותמשיך לתת בראש בכל מה שאתה עושה. עלה והצלח, ותמיד תמיד תמיד תזכור, ואל תשכח שאתה תם בלב זין, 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 תם בלב זין. אוהב אותך. ובנקודה שבה אסתכל, קרן אור חודרת בערפל, טיפה קטנה של אמונה תאיר הכל. מוחא כפיים בלב מלא תקווה, צולל עמוק אל דרך חדשה, על שתי רגליים עומד בתוך המים, צועד בכוח נגד הזרימה. הכל קורה בזמן ולטובה, וכל מכשול הוא מבחן לעוצמת האמונה. בכל הכוח לומד מתי לסלוח, מאמין בטוב ובא באהבה. ובנקודה שבה אסתכל, קרן אור חודרת בערפל, טיפה קטנה של אמונה תאיר הכל. ובכל פעם שאתה מתבלבל, הרים ראשך מתוך הערפל, טיפה קטנה של אמונה תאיר הכל. תמיד ניסיתי לבלוט מעל כולם, לראות גבוה, להתאבד ולטרוף את העולם. בין אש למים מחכה בינתיים, בוחר בטוב ובא באהבה. ובנקודה שבה אסתכל, קרן אור חודרת בערפל, טיפה קטנה של אמונה תאיר הכל. ובכל פעם שאתה מתבלבל, הרי בראשך מתוך הערפל, טיפה קטנה של אמונה תאיר הכל. מחשבות רעות עדיף תנקש, גם שהחיים לוחצים עליך כמו מחבש. מותר לקרות, אפשר להתבלבל, העיקר והטפל בעיניה מסתכל, תסתכל מתוך הסערה תצוץ קרן חדשה, ברק בעיניים, יש בנשמה, סובלת, בוערת, אי אפשר אחרת, אם אתה בועט את זה תיבט למסגרת. ובנקודה שבה אסתכל, קרן אור חודרת בערפל, טיפה קטנה של אמונה תאיר הכל. ובכל פעם שאתה מתבלבל,
ראשך מתוך הערפל, טיפה קטנה של אמונה